תשאלו אותי, אני אגיד לכם, הרבה טייסים טסו וצילמו את זה מלמעלה ואלו ליוטיוב. ואני יכול לומר לכם שאת הרלרודס, את הפסי רכבת, אנחנו רואים מהערים הגדולות, ישר לפי המקאמפס, למחנות ריכוז. אמריקה היום זה לא אמריקה, יש שם תשתית לפי 10 משואת גרמניה. זה כרגע לא עובד. אז אני יכול לומר לכם שהם יש חוק בארצות הברית, שאסור להיות חסר בית, הומלס. אם אתה חסר בית, השוטר מגיע אליך, לא עשית שום דבר, לא עברת שום עבירה פלילית, הוא שם עליך אזיקים, אתה צריך להחליט. אתה הולך לכלא, או שאתה הולך לפי המקאמפס, למחנה ריכוז. ואז שמים לך כאן FID, זה מזריקים לך FID שזה שביב, וכמובן זה איתורן, זה כל האינפורמציה לגביך, זה יכול להיות גם אולי אמריקן אקספרס או הוויזה או מאסטרקארד.